Today we are gonna El Quds Warrior, El Jazeera Esports. רגע רגע אני אחזיק אותו בתור, רגע רגע אני אחזיק אותו בתור. Today, El Jazeera Esports, El Quds Warriors. ומי שגם יתחיל לראות בנו ראו את האקסקיושן. עשיתי קראצ'ה בשבילך. אמרתי שלום? לא. What the fuck, מה זה גרנית הזה? שפקר. Oh my god, עוד גרנית. זה לא יגיד. או, בוא, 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 הראו שם, הרי גיריה. הוא הרג אותו, איך? הבן אדם יודע מה זה לשרוד. לא, לא. כל להיות מורונת, אבל אין מה לעשות. קלאסי פרמט. אוי רפל, מה אמרת בגלל ש... כן, אני...